בבקשה. הצהריים טובים. רוצה לפתוח בהשתתפות בצערה של משפחת זמורה. הפקד ארנון זמורה עלה לרב פקד אחרי מותו. אני זכיתי להכיר אותו בביקורים שלי בימ"מ. זכיתי, אני זוכר להכיר את גיבורי הימ"מ. יחידה מופלאה שאנשיה מוסרים נפש של ממש למען עם ישראל וארץ ישראל. אתמול העליתי את נושא התנאים שלהם. ברוך השם, אנחנו לאורך כל השנה וחצי האחרונה הגדלנו את התנאים, נתנו עוד דברים, אבל זה עדיין לא מספיק. הגיבורים האלה ראויים לכל הערכה, לכל הוקרה. הם לא עושים את זה לא בשביל התנאים, לא בשביל הכסף, הם עושים את זה במסירות נפש עילאית ועצומה, אבל מגיע להם ולכל גיבורי משטרת ישראל והלוחמים שלנו את כל ההכרה וההוקרה. אנחנו מתפללים לשלומם של חיילי צה"ל שנלחמים גם כרגע בקרבות, ובעזרת השם יביאו ניצחון. אני חושב שהפרישה של בני גנץ מהממשלה היא גם הזדמנות מאוד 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 גדולה. הממשלה הזאת הובילה לתמרון, התמרון הזה הביא להישגים יפים מאוד, אבל נושאת המטוסים צריכה לעבור לקצב יותר גדול, והעצימות צריכה להיות הרבה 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 יותר ברורה. נדמה לי שיהיה נכון שמי שבכל השנה האחרונה התריע ודיבר על הסכנה שבחמאס, נדמה לי שיהיה נכון שמי שכל השנה האחרונה דיבר ודרש להפציץ את עזה, לעשות סיכולים ממוקדים, לעצור פיסת פועלים, יהיה חבר בקבינט המלחמה. אני העברתי את הדרישה הזאת לראש הממשלה בנימין נתניהו. אני חושב שזו הזדמנות גדולה מאוד לעבור שלב, לעבור הילוך ולהביא ניצחון. אנחנו הסכמנו לכניסה של בני גנץ מתוך מחשבה שבאמת סיעת המחנה הממלכתי רוצים להביא אחדות. הם לא באמת הביאו איזושהי אחדות סביב הנושא הזה של ניצחון במלחמה, במיוחד בחודשים האחרונים. אני חושב שהם בהרבה מאוד מקרים תקעו מקל בגלגלים של מכונת המלחמה. אני חושב שהפתרון זה באמת שאנחנו ניכנס לתוך הקבינט הזה ונוכל להשפיע עוד יותר, ובאמת להוביל את הדברים האלה שעם ישראל רוצה. עם ישראל רוצה ניצחון בדרום, עם ישראל רוצה ניצחון בצפון, עם ישראל רוצה להפסיק את המדיניות של הדלק ושל ההומניטרי, שבסופו של דבר רובו מגיע לחמאס. ככה לא מתנהגת מדינה שרוצה לנצח. אני אסיר תודה לחיילים שלנו, ללוחמים שלנו. כמו אמרו לי אחרי ישיבת הקבינט בלילה, באחת לפנות בוקר, שחיילי גולני נמצאים בשוק, רצתי אליהם, חיבקתי אותם באהבה ענקית ועצומה. אני שומע אותם. הם רוצים לנצח. הם רוצים לכסח, הם רוצים להכריע. אני חושב שכניסה שלי ושל עוצמה יהודית לתוך קבינט המלחמה יכולה להרים את ההילוך ולעבור לשלב שהוא שלב של ההכרעה, השלב של הניצחון. השר בן גביר, השר בן גביר שאל אותך שאלה, שלום, רציתי לדעת מה עמדתך לגבי חוק הגיוס. באופוזיציה מאשימים שאתם מקדמים חוק השתמטות. סמוטריץ' אומר לפני דקות אחדות שהוא קורא להידברות בבית הנשיא, ואומר אני לא שלם עם החוק. מה עמדתך? כולכם יודעים שהעמדה של עוצמה יהודית ששירות בצבא זו מצווה גדולה גדולה גדולה. נמצאים כאן בחדר הזה תת אלוף פוגל, ולוחם בסיירת קרויזר, ולוחם גולני וסרלו, ולוחם צנחנים עמיחי אליהו, וגם אני באתי ממשפחה שאימא הייתה קצינה בצבא ואבא היה לוחם בכל מלחמות ישראל. צערי, אהוד ברק מנע את הגיוס שלי, אבל אני חושב שאני מגויס כבר עשרות שנים למען מדינת ישראל, ואני חושב ששירות בצבא זו מצווה הכי גדולה שיכולה להיות. אחרי שאני אומר את הדברים האלה, צריך להביא את הדברים בהסכמה והבנה. אני חושב שלנו בעוצמה יהודית יש את הפתרון. החרדים למשטרה. אני חושב שאפשר להביא המוני חרדים למשטרה. המשטרה נתפסת כגוף מסורתי,
המשטרה, גם בזכות השר שעומד בראשה היום, נתפסת כגוף שהוא אוהב את הציבור החרדי. אני חושב שבמציאות כזאת אנחנו פתחנו ביוזמה. אני רוצה לרבע את מספר החרדים שמגיעים למשטרה במגר. פתחנו פלוגה חרדית והיד עוד נטויה. אני חושב שהפתרון זה אצלנו, במשטרה, זה אפשרי וזה מעשי. הרות. שר הרות. איתמר, בסדר, המשטרה זה רעיון מקסים ומקורי, אבל חרדים עוד מעט יקבלו מבגץ, בהוראת בגץ, מכתבים, תבואו לבקום. אתה חושב, כבן אדם מאמין ודתי, שחרדי יכול להתגייס לצבא וזה מתאים לאורחות חייו? אני חושב שבסופו של דבר, במשטרה יש את המסגרת הנכונה שיכולה לאפשר לציבור חרדי רחב להיות שם. אני רואה מה קורה במשטרה, הוא גוף מאוד מאוד מסורתי וגוף שפועל בהתאם לכללים, שאני חושב שחלק גדול מהחרדים יכול בשמחה גדולה לבוא ולשרת במשטרה. אני לא בעד לעשות את זה בכפייה, אלא בהבנה. תתני לי לחדש לך, אנחנו כבר נמצאים בשיח עם כל מיני גורמים במגזר החרדי, אני שומע גם התעניינות מאוד מאוד גדולה בפרויקט הזה של חרדים למשטרה. ואם זה לא ירצה את בג"ץ והוא יתעקש על צבא דווקא? אני בסופו של דבר חושב שאנחנו צריכים לקבל החלטות לא לפי בית המשפט העליון, אלא לפי מה שכלל ישראל תומך ורוצה, ואני חושב שאם אנחנו נוביל את זה ואם החרדים יסכימו לזה, בג"ץ בסופו של דבר גם ייתן את ההסכמתו והבנתו שזה התהליך הנכון והראוי. אני אין לי ספק שאם אנחנו נבוא עם דברים מוגמרים, אני חושב שזה מקובל על חלקים גדולים בציבור הישראלי. כן, השר בן גביר, אתה מדבר שוב על דרישתך להצטרף לקבינט המלחמה, ואנחנו שומעים רגע מגורמים שמדברים על כוונה אולי לפרק את קבינט המלחמה לאחר פרישת המחנה הממלכתי. מה תגובתך על האפשרות הזאת? אם בסופו של דבר בקבינט המורחב יהיה את הכוח, אם בקבינט המורחב יקבלו את ההחלטות שהיום מקבלים בקבינט המלחמה, אדרבה ואדרבה, לא משנה לי איך יקראו לזה, קבינט מלחמה, מטבחון, קבינט מורחב, אני רוצה להיות בפורומים שמקבלים את ההחלטות לגבי המלחמה. אני חושב שאחרי כל החדשים האחרונים, כולנו מבינים שיש רמטכ"ל, זה דבר נפלא ומעולה, ואנחנו שומעים את דעתו, ושיש ראש שב"כ, זה דבר נפלא ומעולה ושומעים את דעתו, אבל צריך להביא אנשים ש... לא אומר, יושבים על איזשהו שטנץ. ואני מביא דעות אחרות, כן, אני מביא דעות שלא קיימות, לא היו קיימות בקבינט המלחמה. ואני חושב שאם הם יישמו את הדעות האלה, הדרך לניצחון תהיה קצר. יש לך רגלי גלץ. אדוני, בעקבות היציאה של גנץ מהממשלה, יש לא מעט גורמים גם בתוך הקואליציה שהם מערכים שאולי חוששים שההחלטות עכשיו של הממשלה לא תהיה להן לגיטימציה ציבורית לא בישראל ולא מצד האמריקנים. מה אתה מגיב לחששות האלה? אני שמעתי כל הזמן על הלגיטימציה הציבורית הזאת. אמרו לי שיש החלטות של שופטי בג"ץ שהם חייבים לעשות כל מיני החלטות, כי אם הם יחליטו אז יהיה לגיטימציה ולא ישפטו את ישראל בהאג. ראינו שזה לא עבד. וגם ראינו שגנץ והכניסה שלו, למרות זאת, עניבת החנק על מדינת ישראל התגברה. ללמדך שזה לא משנה מה העולם חושב, משנה מה ישראל עושה, וכן, אנחנו צריכים להיות נחושים, ברורים, החלטיים. דיברתי עם אחד הגורמים בממשל האמריקאי, אמר לי, תשמע, אחת הבעיות שלכם שאתם לא מדברים בצורה הכי ישירה. אני מדבר ישר, אני מדבר דוגרי, אני מדבר בצורה הכי אמיתית שיש, ואני חושב שבעולם מעריכים את הדברים האלה. נדב אלימלך. שלום אדוני, אחרי שתיכנס לקבינט המלחמה, במידה ותיכנס, אתה מדבר כאן על לעבור הילוך, מתי תושבי הצפון יחזרו הביתה, מתי הניצחון הגדול הזה? מלחמה בצפון. מלחמה, אני מדבר על זה בצורה מפורשת. אנחנו לא יכול להיות מצב שהם יבעירו לנו את הצפון, ואנחנו נעשה פעולות כירורגיות, זה לא עובד ככה. זה לא עובד בשום מקום בעולם, בטח לא במזרח התיכון. אם התושבים שלנו לא נמצאים בבית, אף אחד מהתושבים שלהם לא צריך להיות בבית, וצריכה להיות מלחמה, חד משמעית וברורה. מוטי קסטל, שר בן גביר, פרסמנו בשבוע שעבר על מנגנון ביקורים שמתכנן המל"ל למחבלי הנוח'בה, מה עמדתך בנושא? שאלה שנייה ברשותך, אם נתניהו לא יצרף אותך לקבינט המלחמה ולא יפרק אותו, מה תעשה? קודם כל, נורא והיום המנגנון הביקורים האלה שראיתי שחשפתם, בעיניי זו טעות מאוד מאוד גדולה, מאוד ברורה.
ובעיניי זה גם נותן כוח למחבלים. היום הנוחבות נמצאים בשיא השפל בבתי הכלא במדינת ישראל, ואני לא מתבייש להגיד את זה, מינימום תנאים, כשאתה נכנס לתא שלהם הם יושבים כפופים, מבינים היטב שיש משילות בבתי הכלא בישראל, ואני חושב שהתוכנית הזאת שהמל"ל מוביל היא תוכנית של אסון, היא תוכנית שיכולה לפגוע בהרתעה, לפגוע במה שעושים שב"ס היום. לגבי אם נתניהו לא יצרף אותי לקבינט המלחמה, כמו שאתם מכירים אותי לא מהיום, אני לא מדבר עם ראש הממשלה בשיח של איומים, אבל אני מניח שראש הממשלה מבין את דבריי, ואני לא מדבר איתו בשיח של איומים, זה לא השיח בינינו. אמיר רטינגר, ישראל היום. שלום, השר בן גביר. בהקשר לשאלה של מוטי קסטל, אתה כבר 8 חודשים אומר שאתה רוצה להיכנס לקבינט המלחמה ולהשפיע. עכשיו בני גנץ יצא, אולי נוח לך שלמעשה אתה יכול להיות בתוך הממשלה ולהגיד, אני לא באמת במקום של מקבלי ההחלטות, אבל בסוף גם לך יש אחריות למלחמה עד עכשיו כפי שהיא קורית. אז אם באמת נתניהו יעשה איזשהו מטבחון בלעדיך, האם אתה תמשיך ותגיד לא מערבים אותי, או שבאמת תעשה מעשה? זה שאלה ראשונה. שאלה שנייה, האם אתה חושב שזה נכון לפנות לבת, לקרוב משפחה של חטוף ולהגיד לו, אתה שמאלה? קודם כל, לגבי העניין של קבינט המלחמה, אם הייתי מפחד מלקחת אחריות, לא הייתי דורש להיכנס לקבינט המלחמה. אני כל הזמן דורש להיכנס לקבינט המלחמה. זאת אומרת, אני לא מפחד מלקחת אחריות, ולכן אני אדרבה. שיתנו לי ויאפשרו לי להיכנס לקבינט המלחמה, אני מוכן לקחת כמה שיותר אחריות, על שיתנו לי את הסמכות. לגבי העניין הזה של קרובי משפחה של חטופים, אני מעריך אותם, אוהב אותם, בשעה הזאת שאנחנו מדברים אשתי, נפגשת עם משפחות של חטופות, אבל גם צריך לומר את האמת. לא יכול להיות מצב שבו פעם אחר פעם בשם משפחות של חטופים יאמרו דברים שלדעתי הם מובילים לסיכון של עם ישראל. כשאותו בן משפחה, אני מקווה שהוא בן משפחה, אמר לי שמה פתאום, למה להפסיק להם את הדלק? בטח להפסיק להם את הדלק, ודאי להפסיק להם את הדלק. וזה שלא מפסיקים להם את הדלק, זה מסכן את עם ישראל. ואם אתם שואלים אותי הדרך להביא את החטופים, זה לא בעסקה מופקרת, אלא זה א', במבצע, כמו שעשינו במבצע ארנון, וב', לסגור את הדלק, להפסיק את ההומניטרי, הומניטרי רק תמורת הומניטרי, ולנצח אותם, להיכנס בעצימות הכי הכי גבוהה. המטכ"ל לפני כמה שבועות הביא לנו מפה שהוא מאות מחבלים שם, הוא יראה איך הם עצורים ועצרו אותם. נשאלתי אותו שאלה פשוטה, למה עצרתם אותם? למה עוצרים מחבלים? למה לא הורגים אותם? זה נוחבות, צריך להרוג אותם. אז אני לא אומר, אם הם מרימים ידיים, יש חוק. אבל כל עוד הם לא מרימים ידיים, למה לא הורגים אותם? ואני חושב שדברים כאלה צריכים לבוא לידי ביטוי בקבינט המלחמה, ואם זה יקרה, אנחנו יכולים לנצח את המלחמה בצורה הכי מהירה שיכולה להיות. ארי כהן, שאלה אחרונה. שר בן גביר, האם אתה תומך במאבק של חבר הכנסת אלמוג כהן ממפלגתך שמחרים את ההצבעות בכנסת על השגת מתווה פיצויים לעיר אופקים? במידה וכן, מדוע הסיעה כולה לא מחרימה את ההצבעות? זה לא הסיפור עם אלמוג. הסיפור עם אלמוג שהוא הגיש הצעת חוק בעניין עונשי מינימום, והנהלת הקואליציה לא קיבלה את הצעת חוק, ואז הוא נעלב. אני מקווה שהוא יתרצה, יש בינו לבין גורמים בקואליציה שיח, אבל צריך לדעת, אנחנו בקואליציה, אנחנו לא במשחקי ילדים. אני חושב שזה שהוא נעלב כי לא קידמו הצעת חוק עונש מינימום שלו, זה לא נכון, לא ככה פועלים. תודה רבה.